טוב, אז פרינסס הוטל, 5 לנובמבר 2021, קופי פי איילנד. פי איילנד. נראה לכם את החדר. זה הנוף. אין לנו פה ים, אבל גם נחמד, יש פה חתולים. לא מעט חתולים פה עליי. אוקיי. זה הנוף, מיטה. המחיר שלהם כרגע הוא 1,150 באת, אנחנו מדברים על 110 שח ללילה. שזה נחמד. בדרך כלל זה אמור לעלות כפול, אפילו יותר. אוקיי. קרר. אוקיי, יש פה מים. אחלה. נשתה קצת. אז המיטה. אוקיי, שירותים. קלחת. שירו קלחת. very nice בשביל 110 שקל. יפה מאוד. עסקה טובה בקופי פי. ואחרי זה נראה לכם את הבריכה ואת הנוף. קרוב מאוד לחוף. אוקיי. מה עם חתולי? מיהו. מיהו. טוב. ישן. יאללה חברים. ביי, נתראה. טוב, אז אחרי שישנו לילה אחד בפרינסס ריזורט, בקופי פי, ואמרו לי לציין שזה נקרא קופי פידון. מיטה הייתה די סבבה, נוחה מאוד. אני הולך עכשיו להראות לכם את המתחם של הבריכה ואת הנוף פה. אז יאללה, הצטרפו אליי. אני פה בקומה שנייה, יורדים עכשיו למטה. רוני. פה יש לנו את הלובי. מורנינג. מורנינג. How are you? טוב. עכשיו אני אלך לראות את המתחם של הבריכה. המלון הזה נקרא פרינסס ריזורט בקופי פי, קופי פידון. העלות של החדר 1,150 באת, אנחנו מדברים על 110 שקל ללילה, כולל ארוחת בוקר. אוקיי. ככה נראה המלון. ככה נראית הבריכה עכשיו. בוא נעשה סיבוב קצר. האמת שלא נראה לי שהמחירים האלה יישארו. כרגע נראה שהמלון הזה בתפוסה של בערך 20%, 15%. פה יש בר, הוא לא עובד. הוא לא כל כך עובד. אוקיי. ברגע שהמלון הזה יהיה מלא, אני מאמין שזה יעלה ל-2,000 באת או 3,000 באת או משהו כזה. בערך איזה 300 שקל לילה. כרגע זה על 100 שקל לילה, על 110 שקל לילה. מחיר אטרקטיבי, נראה לי. אז זה הבריכה. עכשיו נלך מפה לחוף. החוף מלא בסרטנים קטנים, לבנים. אפשר פשוט להגיד להם שלום ולהמשיך. אוקיי, זה החוף. מפרץ יפה, חול לבן. יאללה. נחזור למלון.
טוב, מקווה שהסרטון הזה נתן לכם ערך, ואם אתם רוצים לסגור פה, אשים לכם לינק למטה. יאללה. מחיר נתראה ליתר, אטרקטיבי, ביי.